שנה עברה מאז המחאה, מה קרה מאז המחאה? זה עוד פעם דיון, ועוד פעם משטרת ישראל שלא לא נותנים פה, לא דוחות, לא, לא מה שעכשיו ראינו, ובטח ובטח לא באים ושמים את את האשמה, לבוא ולהגיד אנחנו עשינו פה טעות, אנחנו אשמים. יש פה שוטרים ששיקרו, יש פה שוטרים שאימו, יש פה שוטרים שדיווחו דוח שקרי, יש פה שוטרים שהם לא צריכים לשרת את אזרחי ישראל. במקום זה באים אותו אלשיך מפכ"ל, אני כאזרחית מתביישת שיש מפכ"ל כזה במדינת ישראל, כי שוטרים כאלה מקומה מאחורי סורג ובריח. אני כאזרח, אם אני אבוא ואשקר בלי למצמץ, בועטים בי ישר לכלא. אז אין סיבה שיבוא מפכ"ל ויגן על השוטרים. זה החינוך שבעצם הוא נותן, החינוך שהמפכ"ל נותן לאותם שוטרים, לשקר, לאיים, למלא דוח שקרי, ובסופו של דבר גם הצעיר, אותו צעיר בשנותיו היפות של החיים איננו. אז איפה אנחנו חיים? מה הדיון הזה עכשיו? מה הדיון הזה? עכשיו שרת המשפטים, כבודה. מה אותם השוטרים עושים במשטרת ישראל? מה אותם שוטרים ממשיכים להתעלל בנוער? ממשיכים ללכת ולרדוף אותם? ומפוררים והורסים להם את החיים? מה אני כאם שיש לילדים, אני אמורה לצאת? מה אני אמורה בכלל לתת הסברים לילדים שלי שמשטרת ישראל, אותה משטרה שאמורה להגן עליי בעצם, אותה משטרה שאני אהיה עדינה, אונסים, רוצחים, אויבים שלנו? מה? איפה החוק? הם צריכים לקחת את החוק בידיים? תיקחו את החוק בידיים, אבל תבואו תגנו על האזרחים. תבואו תיקחו את זה לצד הטוב, לא לצד הרע. זה מה שהם עושים. אז אם אנחנו חיים במדינה כזו, כבר נאמרו דברים. נאמרו פה דברים מחברים יקרים. המצב הולך להיות גרוע. ואם הדיונים האלה לא יהפכו להיות רק דיבורים ולא ישנו דברים, ימשיכו הדיונים האלה ונצפה רק לגרוע. את יכולה לספר בבקשה בראשי פרקים את השתלשלות האירוע? בראשון למרץ שנת 2014 יוסף סלמסה ישב בגן ציבורי עם חבר, ישבו שתו בירה. גן ציבורי שישנם משפחות, ילדים שמשחקים. קיבלו משטרת זיכרון, קיבלו טלפון שיש כחשד לפריצה בגן, במעון נעמת, בגן ציבורי, באור יום פריצה. לא שמעתי דבר כזה. הגיעו אותם שוטרים, הגיעו לגן הציבורי, ישר באו ליוסף, קראו בשמו, הוא הרים ידיים. עוד לא מילה, אנחנו נראה את זה, כבודה קרין, חברת הכנסת כבר יודעת את הדברים. ישר השתמשו בטייזר, בעטו בו, עסקו אותו, שמו אותו בניידת, הגיע לתחנת זיכרון, השאירו אותו בחוץ. בחוץ. כמו איזה חיה עוד יש לה כבוד, כן? מאמצים, מטפלים בהם. גופה, מנוטרל, ללא הכרה, השאירו אותו שם. כשההורים שלי הגיעו למשטרת זיכרון, אותה שכנה שאמרה, תגיעו לשם יד, הם ראו לנגד עיניהם את יוסף מוטל על הרצפה, מחוסר הכרה, זוג בידיו וברגליו. זה משהו שעושים לאדם. כך מצאו אותו, ואחר כך הם, אותה תחנת זיכרון, הזמינו אמבולנס, הגיע לבית חולים, ראו שאין פציעות, שאין זה, יש רק את החשמול טייזר, שלחו אותו מספר שעות אחרי בדיקה, מפה ועלה יוסף סלמסה, לא אותו יוסף. לא עברו חודשיים, הגשנו תלונה ואז הגיעו האיומים, שני שוטרים שבאו ואיימו על ההורים, אנחנו נהפוך לכם את הבית, מביא לכם 12 שוטרים, אתם לא תישנו ואנחנו לא נשן, נדפוק לכם יום יום בבית. זה איום, זה איום. זה מוקלט. ומוקלט. שבוע לפני שהוא נעדר, הגיעו שני שוטרים, חיפשו אותו, אמרנו להם למה אתם מחפשים אותו לחקירה, לא מצאו אותו, לא היה בבית. שבוע לאחר, באותו שבוע שהם באו, כבר נעדר יוסף, לאחר 3 ימים מצא את מותו, שאנחנו לא יודעים מה הסיבת המוות. כן, יש לי יד מאשימה למשטרת זיכרון בחסות משטרת ישראל. זה המצב. שוטרים שמאיימים,
שוטרים שממלאים דוח שקרי, שוטרים שהם, לא יודעת, מה התפקיד של השוטרים? מה התפקיד שלהם? לבוא לאיים עליי? לרדוף משפחה? ויוסף סלמסה זה לא המקרה הראשון ולא האחרון. במקרה של יוסף סלמסה הטרגי, אין ספור משפחות שרצחו אותם, אני לא אגיד את השמות שלהם, שוטר לוקח אקדח מפורר ילד, 19 כדורים, שמוצאים אותם בכלא מתים, ואז באים למשפחה ואומרים התאבדו, זה קל נורא לבוא ולהגיד למשפחה יוצא אתיופיה התאבדות. זה ממש לא ככה. זה לא החיים האלה שצריכים להיות במדינת ישראל מדינה דמוקרטית, אלא אם כן אני במדינה דיקטטורית. אז אני יכולה להגיד, אוקיי,